אז אם אנחנו עושים איזושהי חזרה קצרה, אז אנחנו אמרנו שאנרגיה היא יכולת לבצע עבודה כלשהי. יש כל מיני תופעות בפיזיקה, אנחנו מתארים אותן בעזרת אנרגיה, ובעצם סיפרנו על כל מיני סוגי אנרגיות. סיפרנו קצת את האנרגיות האלה, אנרגיית גובה, אנרגיית תנועה, אלסטית וכו'. ואמרנו שבעצם מה שמעניין אותו בעיקר זה המעבר. מעבר אנרגיה, שאנרגיה הופכת לסוג אחר, והשתמשנו בנושא של תרשים זרימה. נניח כדור נופל, יש לו אנרגיית גובה, שהופכת לאנרגיית תנועה, שבסופו דבר הופכת לאנרגיית קול וחום. זה איזשהו תרשים שהוא עוזר לנו לבוא ולתאר את זה. אז זה בעצם מה שאנחנו עשינו בשיעורים הקודמים. עכשיו, כדי להבין את הנושא הבא, אז אני שואל אתכם שאלה. תחשבו על השאלה הזאת רגע. אם אתם מוזמנים לענות בצ'אט בהודעות פרטיות, ככה שאף אחד לא יראה. באמצע הנפילה, כלומר, אני לקחתי את הכדור, בהתחלה היה לו אנרגיית גובה, ושהוא נפל לפני שהוא פגע ברצפה, אז היה לו רק אנרגיית תנועה. איזה אנרגיה יש לו באמצע? באמצע הנפילה, באמצע האוויר, איזה אנרגיה יש? אוקיי, ירין רוטשטיין, אתה רוצה לנסות לענות? שומעים אותי? כן. אוקיי, אז יש לו בעצם אנרגיית תנועה, כי הוא באמצע הנפילה, והוא זוז כלפי מטה. אוקיי, אבל יש לו, הוא עדיין נמצא קצת באוויר, כלומר, יש לו איזשהו גובה מסוים. אנחנו אמרנו שאנרגיית גובה זה אנרגיה שיש לגוף, שהוא נמצא מעל גובה מסוים. כלומר, אנחנו בעצם מדברים פה על מצב ביניים. מצב ביניים, זה נכון, הכדור זז, לכן יש לו אנרגיית תנועה. יש לו גם גובה. יש לו גם אנרגיית גובה. ופה אנחנו בעצם חוזרים בחזרה לאחת ההגדרות, שעשינו את ההגבלה בין אנרגיה לכסף, דיברנו על אמרת אנרגיה, ודיברנו על זה בהקשר של אמרת מטבע. יכול בעצם להמיר את הכסף שלי, נניח משקלים לדולרים, ליורו, ללירות, לא משנה מה. עכשיו, אם אני לצורך העניין טס לארצות הברית, ואני רוצה להמיר את הכסף שלי לדולרים, אני לא אקח את כל הכסף שלי ויהפוך את כולו לדולר. לא משוגע. אני אקח חלק מהכסף, וחלק ממנו אני אהפוך לדולרים. זאת אומרת, המרה, המונח המרה, מדבר בעצם על מצב שהוא מעבר חלקי או מעבר הדרגתי. כלומר, זה לא בבת אחת אני הופך הכל, אלא אני עושה איזשהו מעבר שהוא מעבר הדרגתי. אז אנחנו מדברים פה על אמרות אנרגיה, ושוב נשתמש בדוגמה של כדור נופל הרצפה, כי היא יחסית דוגמה פשוטה מבחינת האנרגיות עצמה. כן, עומר, יש לך שאלה? לא משנה, כבר ענית. אוקיי, וירין רוישטיין, גם הרמת את היד? רוצה להוסיף משהו? זה רק נשאר לי פשוט. אוקיי, בסדר גמור. טוב, אז לצורך העניין ניקח את הדוגמה. יש לנו את ההתחלה, מצב אחד, שלכדור יש אנרגיית גובה. כלומר, כרגע אני מחזיק את הכדור, אין לו מהירות. והכדור לאט-לאט, האנרגיה לאט-לאט הופכת עם הזמן לאנרגיית תנועה. אז אם אני מסתכל על מצב 2, מצב 2 זה כאילו דמיינו שבריר שנייה לפני שהכדור נופל לרצפה. כלומר, כמעט ואין לו גובה, ולכן אני יכול להגיד שעקרונית, כל האנרגיה שלו הפכה מאנרגיית גובה לאנרגיית תנועה. אבל עכשיו אני רוצה לדבר על המצב באמצע. כלומר, עכשיו בעצם הוספתי עוד שני מצבים. אז מצב אחד זה ההתחלה, לפני שהכדור זז. מצב ארבע זה המצב שנייה לפני שהכדור פוגע ברצפה. עכשיו יש לי את מצבים 2 ו-3, ומה שאני רוצה זה לנסות לחשוב על מה קורה לגובה ומה קורה למהירות. כלומר, שהכדור עובר ממצב אחד למצב 2, אז מה קורה לגובה שלו? האם הגובה שלו גדל או קטן? מה אתם אומרים? מ-1 ל-2, אז מה קורה לגובה של הכדור? קטן. קטן. הוא נהיה פחות גבוה. וממצב 2 למצב 3, מה קורה לגובה? קטן, והמהירות גדלה. קטן ומהירות גדלה. עכשיו, מה באמת קורה למהירות? אם במצב אחד זה לפני ששחררתי, כלומר, כרגע המהירות של הכדור היא 0, אנחנו יודעים שהוא מתחיל לזוז, אז ממצב אחד למצב 2, אז מה קורה למהירות שלו?
גדלה. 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 אז אם המהירות מ-1 ל-2 גדלה, מה יקרה מ-2 ל-3? מה יקרה למהירות שלו? גם תגדל. גדלה. תמשיך לגדול. היא תמשיך לגדול. בעצם מה שאנחנו רואים פה, וגם עם הצו של 4, מה שאנחנו רואים פה שבעצם המהירות כל הזמן גדלה. והמהירות היא לא מהירות קבועה, בעצם יש משהו, אנחנו דיברנו על זה בקשה אחר, יש משהו שמושך את המטה, כוח הקבועה. כוח הקבועה. רגע, יש קצת להשאיר רעת. יש קצת להשאיר קצת רעת שני. אוקיי. אז בעצם כוח הכבידה באמת מושך את הכדור למטה, ולכן המהירות שלו כל הזמן גדלה וגדלה. אז אנחנו רואים שהגובה קטן, והמהירות גדלה, וזה מצב ראשון. עכשיו, נניח והכדור הוא כדור קפיץ, כן? נניח כדור סל, הוא קופץ, נופל לרצפה, ואז הוא קופץ בחזרה. חבר'ה, אפשר בבקשה רק עם ה... נגדיל את זה. עכשיו, אני מתאר לכם עוד 3 מצבים. כלומר, נניח שמצב 4 הוא פגע ברצפה, ועכשיו הוא קופץ בחזרה. כלומר, מצב 5 זה שהוא מתחיל לעלות למעלה, מצב 6 זה שהוא ממשיך לעלות למעלה, ומצב 7 שהוא מגיע בעצם לנקודה, ממשיך וממשיך לעלות. אז פה אנחנו מדברים על מעבר הפוך. כלומר, עכשיו היה לו אנרגיית תנועה, והאנרגיה תנועה עכשיו הופכת לאנרגיה גובה, ושוב, זה עניין דרגתי. אז אם אני רוצה שוב לדבר רק בהקשר של גובה ותנועה, אז שוב בואו ננסה להסתכל על זה. ממצב 4 למצב 5, אז מה קורה לגובה של הכדור? גדל. גדל. וממצב 5 ל-6? גדל. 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 מה קורה למהירות של הכדור למעלה? קטן, קטן. קטנה, קטנה. קטנה, קטנה, קטנה. קטנה, קטנה, קטנה. ואז מה יקרה לו בסופו של דבר? הוא יעצור, כאילו, לממש שומרים שנייה, בנקודה 7, ואז הוא יתחיל עוד פעם. הוא יתחיל לפעול, והאנרגיית גובה קטנה והמהירות גדלה. יפה. אנרגיית גובה תחום לנרגיית תנועה. אז אנחנו מבינים שבאמת יש לנו פה מצב שהגובה גדל והמהירות קטנה. תשימו לב שזה בעצם המקרה ההפוך למה שקרה מקודם. פעם קודמת הגובה קטן והמהירות גדלה, ופה אנחנו מדברים על המצב ההפוך. עכשיו יש לנו פה תמיד את הקשר. אז אם אנחנו עכשיו מדברים על זה, אז שוב הקשר אומר כאשר הגובה קטן והמהירות גדלה, זה ההפך. אבל אני לא רוצה לדבר על גובה ומהירות, אני רוצה לדבר על אנרגיה. גובה, אמרנו, אנרגיה גובה. ומהירות זה אנרגיית תנועה. רגע, ירינו בשם שאי אפשר לשמוע אותי. אתם לא שומעים אותי אף אחד? אתם תורים אותי. לא, שומעים אותך. שומעים. אולי הוא לא מחובר לאינטרנט. כן, שומעים. לא, כי קודם כולם דיברו וצרחו ביחד ולא שמעו אותו. שומעים. בסדר, שנייה, אני רק אכתוב הודעה לירינו שיבדוק את זה. אוקיי, אז אם אנחנו אומרים שאנרגיית הגובה קטנה, אז אם הגובה קטן, אז חושבים שאנרגיית הגובה קטנה. אם אנחנו רואים שאנרגיית, שהמהירות גדלה, זאת אומרת שאנרגיית התנועה עצמה היא גדלה. אז אם אני עכשיו מסתכל על אותו מצב, ועכשיו אני מדבר על שינוי באנרגיית גובה, אוקיי? אז תנסו לחשוב רגע, אוקיי, קחו דקה אליכם לפני שאתם ככה צועקים תשובות, מה קורה לאנרגיית גובה, ומה קורה לאנרגיית תנועה בכל אחד המצבים. אני אזכיר לכם, מ-1 עד 4 זה הנפילה, מ-4 עד 7 זה הקפיצה בחזרה. אוקיי, כל אחד עכשיו לחשוב דקה על מה קורה לאנרגיית גובה ולאנרגיית תנועה בכל אחד מהמעברים. אפשר... לא? כרגע זה זמן לחשוב. מה השאלה אליי? לא, שמים מוזיקה של 7 years. אני כרגע לא שומע אף אחד חוץ ממך, אני לא יודע. זה בצדק שם. נדב קרומר. אוקיי, אז הנה, כבר נדב קרומר גם הרמת את היד, אז בוא תנסה לענות לנו פה על הטבלה. מה קורה באנרגיית גובה ומה קורה לאנרגיית תנועה?
קדימה. ממצב 1 עד למצב 4, אנרגיית הגובה קטנה. כן. וממצב 4 עד מצב 7, אנרגיית הגובה גדלה. מצוין. וזה בדיוק הפוך עם אנרגיית התנועה. ממצב 1 עד ל-4, אנרגיית התנועה גדלה, וממצב 4 עד למצב 7 היא קטנה. מצוין. אז באמת אנחנו רואים שיש לנו פה תמיד את המצב ההפוך, ושוב, זה לא מקרי. האנרגיית גובה זה שהיא יורדת, והאנרגיית גובה עולה, זה כי האנרגיית גובה הופכת לאנרגיית תנועה. ושהכדור קופץ בחזרה, אז קורה בדיוק לדבר ההפוך. האנרגיית תנועה הופכת לאנרגיית גובה. כלומר, יש פה מעבר אנרגיה, אבל מה שחשוב להבין, שהמעבר הזה הוא מעבר הדרגתי. זה לא שבבת אחת פתאום בום, כל האנרגיית גובה הופכת לאנרגיית תנועה, זה קורה בשלבים, וככה זה בעצם עניין של המרה. המרה זה אומר שאני בעצם כל פעם מעביר רק חלק מהאנרגיה, ולא את כל הדבר. שאלות לגבי זה? כן, נדב, יש לך שאלה או שהיד מורם אותו מקודם? מקודם. אז אני מוריד אותה, אוקיי. טוב, אז בואו נמשיך. אז אחד הדרכים שבהם אנחנו יכולים לתאר המרות אנרגיה, זה בעזרת תרשים עוגה. נעלה פה תמונה, אם אתם זוכרים שדיברנו על מצבי צבירה ודיברנו על האוויר, אז אמרנו שהאוויר מוקם מכמה וכמה חומרים, והדרך שלנו לייצג את זה היה בעזרת תרשים עוגה. כלומר, יש איזשהו עיגול מסוים, שזה סך הכל ה-100% או השלם, ואנחנו מחלקים אותו לפי חלקים. וגם באמרות אנרגיה, אנחנו יכולים לעשות את זה, שבעצם העוגה היא האנרגיה שיש לנו במערכת. אז אם אני עכשיו נניח לצורך העניין, לוקח פה דוגמה יחסית פשוטה. יש לי שלושה תרשימי עוגה. תרשים עוגה ראשון בהתחלה, לפני שהכדור זז, תרשים עוגה אמצעי שהכדור באמצע, ותרשים עוגה שלישי שהכדור ממש רגע לפני שהוא פוגע ברצפה. ואני רוצה לבוא ולתאר בעזרת תרשים עוגה, איך האנרגיות ייראו. אז אם עכשיו הייתי צריך לעשות, לתאר את התרשים הזה, איך הייתי ממלא עכשיו את כל אחת מהעוגות האלה? איך הייתי, נניח, אם אני צובע אנרגיית גובה בשחור, ואנרגיית תנועה באדום, איך הייתי צובע את, את העיגולים האלה? כן, עומר. שומע אותי? כן. כן. בראשון לדעתי היה איזה בערך 98% מהאנרגיית גובה ו-2% מהאנרגיית תנועה. אוקיי. באמצעי היה חצי-חצי. כן. ובשלישי היה, כמו הראשון, רק הפוך. 98% אנרגיית תנועה ו-2% של אנרגיית גובה. אוקיי. איך הגעת לנתונים האלה? רגע, חבר'ה, לאט. מתמטיקאי מוצמח. שנייה, אילה אלבז, אתה רוצה להוסיף, לתקן משהו? טוב, תאורי. אילה אלבז, הרמת את היד? לא. אוקיי, אז שוב, אני לא רוצה כרגע להיכנס למספרים, אבל אנחנו באמת מדברים על זה שבהתחלה יש את הכדור אך ורק אנרגיית גובה, כי הוא עדיין לא התחיל לזוז, אין לו מהירות. אם אין לו מהירות, אין לו אנרגיית גובה. באמצע באמת תהיה חצי-חצי, שוב, זה לא בדיוק חצי-חצי, זה תלוי באיזה גובה, תלוי בהרבה מאוד דברים, ולקראת הסוף באמת לבוא ולהניח שאנרגיית התנועה היא כמעט מלאה לחלוטין. כל האנרגיה הפכה. ומה שהתרשים עוגה הזה עוזר, באמת עוזר לנו להבין איך האנרגיה לאט לאט עוברת. כלומר, אם בהתחלה הכל היה שחור, לאט לאט זה הפך לאדום, עד שבסופו של דבר זה הכל נהיה אדום. אני רוצה להראות לכם איזושהי הדגמה, איך זה נראה בדוגמה אחרת, אוקיי? המסך עבר לכם לכדור בגומה? כן. בעצם יש פה איזשהו מצב, שבו אני ישר עובר לאנרגיית, לגרף עוגה, שאני לוקח את הכדור ואני מעלה אותו. כשאני מעלה אותו, אתם רואים שכרגע לכדור יש אך ורק אנרגיית גובה. שזה כחול זה אנרגיית גובה, שזה צהוב זה יהיה אנרגיית תנועה. שימו לב מה קורה לתרשים עוגה שאני משחרר את הכדור. כאילו נעשה את זה בהילוך איטי. אתם רואים שכשהוא נופל, האנרגיית גובה הופכת לתנועה, ושהוא עולה בחזרה, האנרגיית תנועה הופכת בחזרה לאנרגיית גובה. כלומר, לאט לאט זה בעצם הופך אחד לשני, וככה אנחנו רואים
את המעבר בין הסוגי האנרגיות עצמם. אוקיי? אם אני אעשה את זה בהילוך מהיר, אז שוב אני זה זז בצורה מאוד מאוד מהירה. שמה שנוח בהדגמה הזאת היא, שבגלל שזו הדגמה שהיא במחשב, אז אני יכול לגרום לכדור שהוא בעצם יפסיק, ינוע ללא הפסקה. אם הייתי עושה את הניסוי הזה בעולם האמיתי, מה היה קורה לכדור בסופו של דבר? נעצר. הוא היה עוצר בגלל החיכוך. אז היה בעצם בגלל שיש חיכוך, אז היה אפשר לעשות. ושימו לב, אני אפילו יכול לשלב את זה. אם אני עכשיו מאפס את זה, אני מוסיף חיכוך, אז שימו לב שבעצם מה שיקרה תוך כדי, אמרנו שחיכוך זה אנרגיית חום. אז אנחנו נראה שבהתחלה יהיה לו בעיקר הרבה אנרגיית גובה. אתם רואים שלאט לאט האנרגיה הופכת לאנרגיית חום, וזה בעצם מה שגורם לכדור להיעצר. האנרגיה היא לא נעלמה, היא פשוט הפכה לאנרגיית חום. אתם רואים שבסופו של דבר עדיין התנועה הזאת את המעברים, אבל בסוף בסוף לא יהיה לו תנועה, לא יהיה לו גובה, נשאר לו רק אנרגיית חום. אוקיי? אז יש לי הדגמה קצת לתרשימי עוגה ואיך אנחנו עושים אותם. אז בואו נחזור למצגת. שאלות לגבי זה? אוקיי, אז בואו נעשה איזשהו תרגיל קצר. עכשיו, שוב, כשאני עושה את התרגיל הזה בכיתה, אז אני בדרך כלל מזמין תלמידים שיבואו ללוח וימלאו. מה שאני רוצה עכשיו, ופה אני צריך את השיתוף פעולה שלכם, לכם יש אפשרות בעצם להוסיף כל מיני סימונים על המסך עצמו. אני כרגע הגבלתי את זה. אני כרגע הגבלתי את זה. איך עושים את זה? אני רוצה לאפשר, ואני רוצה שתנסו, חבר'ה, אליי, לא לדבר בבקשה אחרתי. ואני רוצה שתנסו למלא את העיגולים שאנרגיית תנועה, תרשמו, אנרגיית תנועה תרשמו אותה באדום, ואת האנרגיית גובה תרשמו בשחור. אוקיי, אז בואו תנסו, יש שבעה עיגולים, אז ככה תראו איך אתם מצליחים, ותתחילו לנסות למלא את העיגולים. אוקיי, מישהו במחשב, זה נקרא annotate, הערות. איפה זה? במחשב, למטה, בשורת כפתורים, יש סמל של, זה נראה כמו עיפרון. אין לי. אין לנו את זה. גם לי אין. משום אני רואה את תלמידים שיש שעושים את זה. יש רק ריאקשן. סמיילי קשר מהטלפון. כן, חבר'ה. לא, יש גם במחשב. יש במחשב, לכו למעלה, יש view options, ואז יש... אתם עושים שטויות. אוקיי, יש לו... חבר'ה, לשמור על הקווים, אני אלמד אתכם... איזה כפתור? יניב, נכון יש את הירוק הזה למעלה? נו. אתם מקפקשים פה אופצ'נס, זה לא. נכון. אז שם, תלחץ על זה ואז זה אנוטי. הנה, יפה, אתם מתחילים למלא. חבר'ה, רק שחור ואדום. לא נוסיף לי פה, אני רואה פה כחול או דברים כאלה, זה לא רלוונטי. אופה, איזה פוין. טוב, אני מיישר את זה. אוקיי. טוב, בוא רגע נעש. אני מקווה שתסביר את זה שיהיה. טוב, שנייה. הגבלתי כרגע את האפשרויות שלכם. בואו נראה. אז בואו נראה מי רוצה לתקן או להעיר או לשנות משהו בעיגולים, איפה לפי דעתכם יש טעויות, ואיך אתם הייתם מתקנים את זה. תרשמו לי את העיגול ומה צריך לתקן. כן, אילי אלבז. היו קטעים שכאילו התבלבלו בין אנרגיית תנועה לאנרגיית גובה. אז תגיד, מה צריך לתקן? שציירו באדום, שציירו באדום על... אבל אני אומר, אילי, תגיד לי איזה עיגול ומה צריך לתקן. עכשיו, בעיגול השביעי, כן. קצת לעשות יותר שחור. כי זה נראה כמו חצי-חצי. כן, אז קודם כל, אם אנחנו באמת רוצים לעשות את זה שזה יהיה קצת יותר מדויק,
אז אם אני עכשיו אנסה פה למחוק הכל, אז באופן כללי שאנחנו רוצים, אני כבר לא יודע איך אני עושה את זה, אני צריך פה לפרטוש פה, דבר כזה, טוש טוש טוש, נניח דבר כזה, אז באמת, אם אני רוצה לבוא ולתאר שרוב האנרגיות פה היא אנרגיית גובה, אז מה שאני עושה, אני כאילו צובע חלק באמת בצבע אדום, ואת כל השאר, אני באמת אצבע בצבע שחור. עכשיו שוב, יש דרך יותר מדויקת לעבוד עם, עם תרשימי עוגה, בגרף אקסל או דברים כאלה, אבל זה באמת אחד הדברים. משהו שמאוד יותר חשוב, שימו לב שבין 2 ל-3, בשניהם בעצם יש לנו גם אנרגיה תנועה וגם אנרגיה גובה, אבל באמת היה נכון לבוא ולתאר שפה יש לנו יותר אנרגיה תנועה, ופה יש יותר אנרגיה גובה, כי הכדור נמצא בגובה גבוה יותר. עכשיו שוב, אני לא אכנס כרגע לגבי המספרים, חצי, שלושת הרבה דברים כאלה, זה לא העניין, זה לא ההתמקדות פה, גם אתם, שאתם תפתרו את הרגילים, אני לא אקפיד אתכם על מספרים ספציפיים כאלה ואחרים. אוקיי, שאלות לגבי החלק הזה? על הכיפק. אז בואו, שנייה רגע, נמחוק הכל. הנה שאלה שהיא בעצם נתונה לכם בצורה של תרשים מוגע. אוקיי, יש לכם פה בעצם תרשים מוגע שהופך מ... תרשים שבו יש אך ורק אנרגיית תנועה, למצב ביניים שבו יש לנו הרבה אנרגיית גובה וקצת אנרגיית תנועה, למצב שיש לנו בו אך ורק אנרגיית תנועה. יש לכם פה ארבעה משפטים, כן, שאלה אמריקאית, תנסו לבוא ולהגיד, רגע, תנסו להגיד איזה משפט מתאים לתרשימי עוגה האלה. אוקיי, מי רוצה לענות? כן, דניאל. החץ נורא כלפי מעלה מהמגרש, א'. כלפי מעלה מהמגרש, נכון. למה? כי ככל שהגובה יותר גבוה, ככה אנרגיית גובה יותר גדולה. יפה. בעצם אם אנחנו מסתכלים, אנחנו מבינים שהחץ צובר אנרגיית גובה. אם הוא צובר אנרגיית גובה, זה אומר שהוא צובר גובה. ולכן באמת המשפט שמתאר את זה בצורה הנכונה ביותר, זה משפט אחד. אז זה ממש יכול לבוא ולהבדיל בין נניח מי שהתבלבל, אולי חשב שזה ב', אם זה היה ב', אז זה היה הפוך. היה צריך שיתחיל עם אנרגיית גובה, שתהפוך לאנרגיית תנועה. אז לפי התרשימי, אני ממש יכול לבוא ולחזות לאיזה כיוון החץ מתקדם ואיך הוא זז. זה ככה עוד איזושהי שאלה, ושוב יהיה לכם תרגול קצת יותר מלא בנושא הזה. אוקיי. עכשיו, בעצם אנחנו הסתכלנו על זה במבט מאוד מאוד פשוט, שדיברנו על האנרגיות, אמרנו שיש לנו אנרגיית גובה, אנרגיית תנועה, וכל הדברים האלה. בפועל, אם אנחנו נסתכל על פגיעה של כדור, והנה פה מצאתי סרטון, שמראה מה קורה לכדורסל שהוא פוגע בהילוך איטי ברצפה, אתם רואים שהוא פוגע ברצפה, הוא קצת מתכווץ. אתם רואים שיש שינוי צורה. אז אם יש שינוי צורה, יש לנו פה אנרגיה עוד... אנרגיה אלסטית. אנרגיה אלסטית, נכון מאוד. ואמרנו שבעצם גם נוצר חיכוך עם הרצפה. אז בעצם יש לנו פה עוד שתי אנרגיות שבאות לידי ביטוי, גם אנרגיית אלסטית וגם אנרגיית חום. אנחנו שוב, כרגע אנחנו מתעלמים מהם, כי זה מאוד מאוד מורכב לחשב אותם, אבל זה כן מה שצריך לזכור אותו. אתם כן צריכים לזכור שבכל מעבר אנרגיה, חלק מהאנרגיה הופכת לאנרגיית חום, וזה בסופו דבר מה שגורם למערכות, לא יכולות להמשיך לעבוד לעד, כי חלק מהאנרגיה תמיד מתבזבזת לחיכוך. אפילו בחשמל, זה אומנם אין חיכוך, אבל גם בחשמל, אמרנו שמכשירים חשמליים מתחממים, זה אומר שיש שם קצת אנרגיה שמתבזבזת. אוקיי. אז עכשיו אנחנו רוצים לדבר איתכם על חוק מאוד מאוד חשוב, חוק שנקרא חוק שימור האנרגיה. ומה שהראיתי לכם פה, אתם רואים בתמונה הזה ככה, מכשיר מאוד מאוד מוכר, נראה לי שאפילו הבאתי אותו לכיתה כמה פעמים, שנקרא כדורי ניוטון, שנותנים מכה ואחד זז. עכשיו, כשאנחנו נותנים מכה ועושים זז, אנחנו יודעים שהם זזים זזים, בסופו של דבר נעצרים. הסרטון הזה, שהוא בלופ, הוא מראה כאילו הם בעצם ממשיכים לאט. והדבר הזה, הוא מקיים את חוק שימור האנרגיה, ואנחנו עכשיו ננסה להבין
מה זה חוק שימור האנרגיה ואיך זה בא לידי ביטוי. אז אם אנחנו חוזרים בחזרה להקבלה של הכסף, המשפט האחרון שאמרתי לכם, שאולי היה קצת היה משפט מזרר, שהכמות הכוללת של הכסף בבנק נשארת קבועה. עכשיו, בבנקים זה לא עובד ככה, אבל אם תנסו לחשוב כרגע על, נניח, על מונופול. כן, למונופול יש כמות כסף מסוימת, יש את כל השטרות. יש בנק, יש את הכסף של המשתתפים, וכל מה שהכסף הזה יודע לעשות, זה בעצם לעבור בין משתתפים, בין השחקנים, או לבנק או בחזרה מהבנק. אני לא יכול להוסיף עוד כסף לתוך המערכת הזאת. והדבר הזה הוא רלוונטי גם לאנרגיה. אנרגיה בסופו של דבר היא לא, אני לא יכול להכניס עוד אנרגיה למערכת. הכמות הכוללת של האנרגיה היא נשארת קבועה. וכדי שזה יהיה במערכת טובה, היא צריכה להיות מערכת סגורה. שזה שוב איזשהו מושג שהופיע לכם באחת השאלות, ואני עכשיו רוצה להבהיר אותו בצורה שיותר מלאה. אז אם אני שוב חוזר לדוגמה של האנרגיה של הכדור בגומה, שוב, אם אני כרגע מבטל את החיכוך, אני רואה שבעצם האנרגיות, כן, אם אני שוב חוזר את זה, כמות האנרגיה הכללית היא מסוימת, היא לא מוגבלת. ורוב מה שעושה היא רק עוברת מאנרגיה אחת לאנרגיה אחרת. והדבר הזה נכון בעצם בכל מצב. גם כשהוספתי חיכוך, עדיין הכמות אנרגיה הכוללת נשארה, פשוט רובה עברה עם הזמן לאנרגיה שהיא אנרגיית חום. אבל עדיין כמות האנרגיה היא נשארת אנרגיה קבועה. וככה אנחנו בעצם מגדירים את חוק שימור האנרגיה. אנחנו אומרים שבמערכת סגורה הכמות היא כוללת. עכשיו מה זה מערכת סגורה? בואו נרשום את ההגדרה. מערכת סגורה זה מערכת שאין מעברי אנרגיה בינה לבין הסביבה. אוקיי, בואו תרשמו בבקשה את ההגדרה הזאת בהמשך של השיעור הקודם, שיהיה לכם כתוב את זה. אוקיי? אז תנו לי דוגמה למערכת סגורה, מערכת שאין מעברי אנרגיה בינה לבין הסביבה. כדורי ניוטון. אמרנו, כדורי ניוטון בסופו של דבר יש להם, מה קורה להם? הם נעצרים. לאן האנרגיה בעצם הולכת בכדורי ניוטון? למה היא עוברת? לאנרגיית חום. לאנרגיית חום, ואז החום הזה מתפזר. אוקיי. וגם אנרגיית קול, לא? נכון, גם אנרגיית קול. וגם אנרגיית קול, נכון מאוד. מה לגבי כדור הארץ? האם כדור הארץ היא מערכת סגורה? אין מעברי אנרגיה בין כדור הארץ לבין הסביבה? אין מעברים בין כדור הארץ לבין הסביבה? כדור הארץ לא מקבל אנרגיה מבחוץ? הוא מקבל אנרגיה... כדור מקבל לדקת אור. כדור הארץ מקבל אנרגיית קרינה מהשמש. אז אפילו כדור הארץ הוא לא מערכת סגורה. בעצם אין דבר כזה מערכת סגורה מלאה. מערכת סגורה היחידה שאני יכול להגדיר היא היקום. היקום מבחינתנו בגלל שהוא כל כך גדול ואין סופי, אז אנחנו רואים שהוא מערכת סגורה. בפועל אין מצב, מערכת סגורה זה רק מצב תיאורטי. במצב הזה באמת לא יהיה מעברי אנרגיה. בינה לבין הסביבה. מערכת פתוחה, זו מערכת שכן יכולה לקבל אנרגיה, אבל גם המערכת הזאת היא עדיין חוק שימור האנרגיה התקיים. הוא אומר שבעצם האנרגיה היא פשוט מגיעה מבחוץ, אבל עדיין היא הפכה או הגיעה מאנרגיה אחרת. חוק שימור האנרגיה אומר את הדבר הבא, אנרגיה לא נוצרת, אנרגיה לא נעלמת, היא הופכת לסוג אחר. חוק שימור האנרגיה, תרשמו אותו, חוק מאוד מאוד חשוב, הגדרה מאוד חשובה. אוקיי? עכשיו, חוק שימור האנרגיה הוא קצת, הוא יותר מסובך מחוק שימור המסה. חוק שימור המסה היה לנו יחסית קל להוכיח אותו. חוק שימור האנרגיה מאוד קשה להוכיח אותו. אנחנו פשוט לוקחים אותו בתור הנחה, הוא תמיד מתקיים. אם אנחנו רואים מצב שבו נראה שהוא לא מתקיים, זה אומר שחלק מהאנרגיה הלכה לאיבוד, או בימים אחרות היא הפכה לאנרגיית חום, ולכן קשה לנו להרגיש אותה. אבל הדבר הזה הוא תמיד קיים,
אני רוצה לחנות, להראות לכם פה איזושהי דוגמה על חוק שימור האנרגיה. כן, אדם. כשאנרגיה הולכת לאיבוד, היא תמיד הופכת לאנרגיית חום? לא תמיד, לא תמיד, אבל ברוב המקרים כן. זה מאוד מאוד תולי בדוגמה, אבל אנחנו תכף נראה דוגמאות אחרות. עכשיו, אני רוצה להראות לכם פה איזשהו סרטון, איזשהו פרופסור לפיזיקה, שהוא ככה כל כך מאמין הדוג בחוק שימור האנרגיה, שהוא רוצה לרוב להוכיח את זה לתלמידים. אתם רואים את המסך עם הסרטון? כן, הכדור לא יחזור אליו, הוא כאילו יהיה כמה סנטימטר כדור. מה שהוא עושה, כן, אני מתאר את הסרטון, הוא בעצם לוקח את הכדור, והוא משחרר אותו משהו צמוד לסנטר שלו. עכשיו הוא משחרר אותו עם מהירות אפס, כלומר לכדור יש אך ורק אנרגיית גובה, שנהפוך לאנרגיית תנועה, אבל מה שהוא אומר, הוא אומר שהכדור לא יוכל לחזור לנקודת גובה שהיא יותר גבוהה, הוא לא יכול לצבור אנרגיית גובה חדשה. הדבר היחידי שיכול לחזור זה אולי לאבד חלק מהאנרגיה לאנרגיית חום, ואז זה יגיע לנקודה שהיא קצת יותר נמוכה. אבל שוב, זה כדור חלק, יהיה ממש מעט מאוד חיכוך, מעט מאוד איבוד אנרגיה, ועכשיו בעצם זה, ככה הוא מוכיח את זה. שוב, הוא נשאר באותה נקודה, אם הוא יעשו סנטימטר והכדור יחזור אליו, חבר'ה, זה כדור מאוד מאוד כבד, מהירות מאוד מאוד גבוהה, פחות לא לנסות דבר. שימו לב, קילו. הכדור זר, חוזר בחזרה, ממש מגיע סנטימטרים. הוא יקבל מכה. כן, אתם רואים ככה, כל כך קרוב, בעצם זה האנרגיה שהוא איבד. הוא איבד ממש ממש מעט אנרגיית גובה, אבל זה הספיק. וואו. ושוב, אם הוא היה משחרר כדור עם תנופה, הכדור היה מקבל... הוא היה חוטף בפנים. היה חוטף את המכה. רואי, יש לך שאלה? הלו, הלו, שומעים אותי? כן. כן. אם אנרגיה לא נוצרת, אז זה נוצרת, אז כאילו, איך זה בכלל, כאילו, מה קרה שפתאום יש אנרגיה? מה ההסבר? מאיפה האנרגיה התחילה, אתה אומר? כן. מההתחלה? מה הייתה ההתחלה? איפה הכל התחיל? אני לא מבין, כאילו, אם אנרגיה לא נוצרת, אז איך פתאום, כאילו, איך יש אותו? אני אומר, תחשוב על כל החומר, איפה, מתי כל החומר נוצר? תחילתו של היקום? מי בעצקים? ביצירה, במפץ הגדול. בפיליות. שהיקום נוצר, אז כל החומר, כל האנרגיה, נוצרו שם. ומאז כל מה שהאנרגיה עושה, היא רק עוברת מסוג אחד לסוג שני. כמו שזה מה שחומר עושה, חומר לא נוצר. הוא רק הופך מחומר אחד לחומר אחר. אז הכל היה, הכל נוצר בהתחלה, בהתחלה, במפץ הגדול. אוקיי? אוקיי. עוד שאלות? מצוין. אוקיי, חבר'ה, אז המשימה שלכם עכשיו היום לשיעור, אתם בעצם עונים על שאר השאלות, כלומר שאלות 12 עד 18 בדף עצמו. ידעתי. והמשימה הזאת, שנייה אחרי גר, רק תהיו בהקשבה, היא משימה כבר להגשה, שוב, בעיקר כדי לראות שאתם עובדים, זה לא משימה עם ציון, כמו המשימות אחרות, אתם מגישים בזמן, אתם מגישים מלא, אתם מקבלים 100. אם התחלתם לענות על השאלות במחברת, אז תמשיכו לענות על המחברת, תכתבו מסודר, תצלמו את הדפים ופשוט תעלו אותם בתמונות. אם עוד לא התחלתם או אם עשיתם את זה במחשב, אז תרשמו את כל התשובות בקובץ וורד, רק את התשובות, לא צריך להעתיק את השאלות, ואתם בעצם מעלים את הקובץ עצמו. אני אפתח משימה בקלאסרום, יהיה גם את המצגת הזאת המלאה, יהיה גם את הדף עבודה, אני גם ברגע שהשיעור יסתיים, אז אני עוד, אני גם יעלה אותו ליוטיוב וישלח לכם את הסרטון שיכול לחזור עליו. אז יש לכם בעצם זמן, עד יום חמישי בלילה להגיש, ושוב, אני מזכיר לכם, כל המשימות האלה בסופו של דבר מצטברות ונותנות לכם את הציון התעודה, אז חשוב מאוד שההגשה תהיה בזמן, ותהיה הגשה מלאה. רגע, רואי. שאלות לגבי המשימה? רואי, כן. שנייה, רגע, אחד אחד. כן, תומר. רואי? כן. זה כל, כמו כל המשימות שאתה נותן, שכאילו מי שהגיש הוא מקבל 100 מבחינתך, כאילו כן. מי שהגיש ועשה את זה טוב? כן. כן, אמרתי, מי שכתב במחברת, אפשר פשוט לצלם, אבל תצלמו בבקשה ברור, ולא בזוויות או דברים כאלה, כדי שאני אוכל לראות. ושוב, המשימה הזאת היא לבד, זה לא הגשה בזוגות, עוד מעט. אני אעשה את זה לבד. יניב, שאלה? כן, רואי. צריך לעשות רק את 11 עד 18?
זה כל השאלות בדף. אין עוד שאלות מעבר לזה. לא, כאילו, להגיש לך רק את זה? כן, כן, זה המשימה. אוקיי. כן, אורן. מה עם השאלות של 1 עד 11? אמרתי, כאילו צריך גם להגיש אותם? אתה רושב, אתה רואה במשימה, אתה רושב את כל התשובות, לא רק את השאלות האלה. אתה מגיש לי את כל הדף. להגיש לך את כל ה-18 ולהגיש לך? בדיוק. רואי. שנייה. רואי. שנייה, רואי. רואי, יאללה, עכשיו הולך לאיבוד. מי עוד הייתה לו שאלה? לי, רואי. כן, יונתן. כבר שלחתי לך את מה שעניתי על 1 עד 11. תגיש לי את זה עכשיו הכל מחדש באופן מלא, בסדר? טוב. טוב, חבר'ה, אז אנחנו מסיימים כאן. שוב, יש לכם שאלות ודברים אחרים, אני זמין בוואטסאפ, שיהיה לכם המשך יום נפלא, להתראות. יום טוב. ביי.